שלום יוליה. שלום. תודה שהסכמת להכניס אותנו לבית שלך. האם זה הבית שלך שאת גרה בחיים רגילים? כן, היית גרה לפני 7 באוקטובר. כן, בנינו את הבית הזה לפני 4 שנים עם הרבה אהבה והשקעה. עשינו פה הכל לבד. זה היה בית החלומות. בית של הרבה חום ואהבה. וב7 באוקטובר התחילו מתחים. בעלי יצא להילחם בכיתת הכוננות. אני והילדים נשארנו בממד. כמה ילדים יש לכם? 2 ילדים, בן 12 וחצי ובת בת 9. היינו בממד, ישבנו על המיטה עם דלת סגורה, וב-10 וקצת בבוקר נשמע פיצוץ אדיר. כנראה הם הכניסו טיל מפה, כי זה נראה פתח הכניסה, אני משערת. ב-10 בבוקר? ב-10 וקצת. פרצו לבית, אני חושבת שהם היו 10 מחבלים, כי זה מה שהיה נשמע לי. התחילו לצעוק על הוואקבר בתוך הבית. זה מה ששמעת? כן, זה מה ששמעתי. האם שמעת את זה לפני בחיים שלך? לא, ממש לא. צעקו ביניהם בערבית, רצו, השתוללו בבית, ירו לכל עבר, שברו הכל. אני והילדים נכנסנו בארגז מצעי מתחת למיטה, הרמתי בעצם את המיטה. נכנסנו לא בארגז מצעי. לא לבמפשלטר, לא לממד? היינו בממד, עם דלת סגורה, אבל הם כבר פרצו לתוך הבית. אז אני כבר מבינה שהם תכף הולכים להיכנס לממד. אז בתוך הממד אז אתם בתוך נכנסו הממד, ל... הרמתי את המיטה, נכנסנו לתוך הארגז מצעים. וואו. המיטה נסגרה עלינו, הם נכנסו לממד, היו איתנו שם בפנים, לא ידעו שאנחנו מתחת למיטה, ישבו על המיטה, פרקו תחמושת, השתוללו בבית, ירו לכל עבר, שרפו את הבית כשאנחנו בפנים, וכבר כשאי אפשר היה לנשום, אז יצאנו מהבית, הם כבר לא היו כאן, כי הכל היה בעצם שחור ואי אפשר לנשום, לא רואים שום דבר. יצאנו בהתחלה לקדימה, ראינו אותם מקדימה, אחד מהם קלט אותנו, רץ לכיווננו חזרה, נכנסנו חזרה לתוך הבית ועברנו מהחדר שינה שלי ליציאה האחורית למחסן. ושם בעצם התחבנו 9 שעות, כשכל הלחימה סביבנו. אז זה היה איזה חלון זמן כשרצתם לשם. כן. אז מה היה בחדר הזה? האם זה חדר ממד? זה החדר ממד. כאן ישבנו, וברגע שהמחבלים פרצו לבית, אמרתי לילדים לרדת מהמיטה, הרמתי את ארגז מצעים, ובעצם הכנסתי אותם פנימה, ונכנסתי יחד איתם. המיטה קטנה. קטנה. ואתם נכנסתם? נכנסנו בצפיפות, אבל... והייתם די שקטים? שקטים. שהם לא ישמעו ויחשבו שבית ריק. כן. מה הילדים שלך, לי גם יש ילדים כמעט באותם הגילאים, גם 2, מה הם הרגישו ברגע הזה כשאת מכניסה אותם? פחד מוות, הרגשנו שאנחנו הולכים למות, זה היה אימה, אימה טהורה. אבל זה מאחורינו, יצאנו בנס, שרדנו כל המשפחה שלנו שלמה. זה מזל שלא היה להרבה משפחות בכפר עזה. אמנם הבית שלנו הלך, הרכוש הלך, אבל זה משהו שנבנה מחדש. אבל חיים נשארו. החיים נשארו, וזה מה שהכי חשוב. וזה נס. זה נס גדול, ואנחנו ממש שמחים להיות בחיים. איך זה קרה? מה את חושבת? מה הילדים שלך חושבים עכשיו? למה אתם נוצלו ואחרים לא? מי עזר לכם? אולי התושייה שלנו, כל הפעולות שעשינו, שהצילו את החיים שלנו, וגם השגחה עליונה, אין מה לעשות. השגחה עליונה. כן. זה נס, אני לא שמעתי הרבה עדויות. אנחנו שומעים כל כך הרבה עדויות איך אנשים נהרגים, ושם ופה אנחנו שומעים שכן, אנשים נוצלו, וכביכול כוח מלמעלה, כוח עליון, האלוהים, עזר להם. היה פה גם תופת גדולה וגם הרבה ניסים. כן, כן, תודה שחילקת את זה, ואנחנו רוצים פשוט להגיד תודה. ואני רוצה פשוט... להגיד לך בביטחון, שהרבה אנשים בין, בכל העולם, נוצרים, זיוניסטים, הם מתפללים בשביל משפחות כמוכם. אנחנו מרגישים את זה, ותודה על כל התמיכה, באמת. אנחנו מרגישים את התמיכה והאהבה. תודה. כן, ואנחנו נתפלל שהשלום יבוא פשוט ללבבות שלכם, ו... כביכול אלוהים ייקח את הרגשות הקשות מהלבבות והמחשבות והזיכרונות האלה, מהמחשבות של ילדים שלך. תודה. אתם גיבורים. תודה.